שלום, שמי דורון יואלי, אני פיזיותרפיסט עם ותק מעל 30 שנה ואני מציע כאן סדרה של תרגילים לחימום בבוקר שאפשר לעשות אותה. כמובן, התרגילים האלה מומלצים לביצוע אחרי שפיזיותרפיסט או רופא שמכיר את מצבכם ראה את הסדרה הזאת והמליץ שהיא אכן טובה ומתאימה לכם. עמדו בפיסוק קל ברוחב כתפיים ונתחיל עם תנועות של הראש. ימינה ושמאלה כ10 פעמים. פעם שנייה, שלישית. כל התנועות האלה צריכות להתבצע כשלא כואב. אם יש איזשהו כאב, אתם מתבקשים לעצור ולעבור לתרגיל הבא. 7, 8, 9 ו10. מעלה ומטה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. סיבובי ראש. 1, לאט. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. צד שני. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ו10. ידיים בגובה בית חזה וסיבובים. 1, ראש לפנים. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ו10. ידיים לצדדים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. צד שני. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.